איפה אתה, חיים? איפה אתה, יא תותח? חברים, אני פה עם חיים טוויטו, מפקח בבונים בית, אנחנו במזכרת בתיה, בית באזור, בתים. ארבעה באזור, בתים. ארבעה בתים. באזור מזכרת בתיה, שלב טיח. כן. אתה מפקח כבר לא מעט שנים, עבדת בבדק בית, תיקויי בנייה. חברות בנייה. חברות בנייה. את כל המסלול הארוך. לגמרי. אתה מנהל עבודה גם, נכון? מנהל עבודה מוסמך. קיצור, חברים, האיש תותח, אנחנו נכנס פה לשלב טיח. נדבר על מה חשוב לבדוק בשלב הזה. עובדים פינות, הרבצה עכשיו, נכון? יאללה, בוא נלך לראות. טוב, דבר איתנו, חיים. טוב, עכשיו הם מתחילים את השכבת הרבצה החיצונית. בעצם השכבת הרבצה זה גם השכבה שאותמת את המבנה. אוקיי. אין איתום על בניין מתחת לטיח, אז השכבה הזאת היא השכבה העבה יותר, היא זאת שאותמת לנו את המבנה. ובעצם מטיבים אותה עם המכונה שאנחנו רואים שם, בוא נראה אותה. מכונה טיח סטנדרטית, רגילה. יש כאלה ש... חכה רגע. יש כאלה שעושים את זה ידני? זה הרבה זמן, אין היגיון בזה. זה הרבה זמן והתפוקה לא זזה והחומר מתייבש. פה הוא מריץ את כל החומר. כן, כן, רואה, רואה. מה קורה? טוב? שופו, זורק את הטיט? כן. זורק טיח מוכן. אנחנו עושים הרבצה עכשיו. הרבצה, בדיוק. בבלות של טיח מוכן. כמה קוב נכנס לכל הבתים פה באיכר? לכל הבתים? כן. כמעט 16 קוב להרבצה. יש פה 4 בתים, נכון? כן. זה הראש קבוצה שלהם. אוקיי. הוא עושה בעצם את כל העבודה, גמר, לא רק את הטיח. אוקיי, יש פה קבלן גמרי ממש. הוא עושה טיח, ספי חלונות, פאקטר, צבע, ריצור. הוא מקבל את הבית שלד והוא מסיים אותו. יש לו צוות די גדול. אלופים, מכיר אותם הרבה? יודעים את העבודה, כבר עשו אין ספור בתים, אין ספור בנייני בוטיק איתי. בוא ניכנס. יש איתם ראש שקט. בוא ניכנס ליחידה, כי פה אנחנו נעבור לו בדיוק איפשהו עם הטיח. מה האופי של הבתים? פחות או יותר תגיד לי. יש פה 4 בתים פרטיים, השניים הקדמים עם מרתפים, השניים האחוריים בלי מרתפים. אוקיי. זהו, זה בגדול. בנייה יחסית בסטנדרט די גבוה, כי פה אי אפשר לתת בסטנדרט נמוך, פשוט כי המחירים של הבתים פה מטורפים. לגמרי. צריך להשוות את זה. לגמררי. פה כבר הוא בשלב הצבע. בוא ניכנס, מה אתה בודק לסיבור? בעצם בפיקוח, כשאתה מגיע בשלב כזה, טרום הרבצה, טרום טיח? קודם כל, לפני שמתחילים את ההרבצה, אנחנו קודם כל צריכים לבדוק דיאגונלים. קודם כל אנחנו... מה זה דיאגונלים בעצם? דיאגונלים זה המרחק שלנו בין הזוויות, לראות שהכל שווה, שלא יהיה לנו זווית אחת ככה, זווית אחת ככה, לראות שהכל ממורכז, הכל ישר, הכל פיקס, עוברים עם לייזר, בודקים. בגלל שעבדת בבדק, יש לך את כל הציודי הבדיקה שקיימים, נכון? יש לי מזוודה, צוחקים עליי שאני בא עם מזוודה, אומרים, אתה בא לגור פה? יש לי מזוודה עם כל הכבי, שלא יקבלו מכות, שלא ייפצעו, הכל סגור, הכל עטוף. אוקיי, אז בודקים דיאגונלים, מה עוד? קודם כל, צריך לבדוק שמיישמים רשתות בתפרים. אוקיי, בין חומרים. אפשר לראות את זה בחוץ, לא? ניתן לראות את זה בחוץ. אתה תצלם את הרשתות אינטרגלס. זה בחיבור בין אלמנטים שהם שונים, בלוק ובטון, על חציבות, על סדקים. זה מגשר שלא ייפתח לנו עוד פעם עוד סדקים בעצם. אוקיי. אז הנה, אנחנו רואים פה את הרשת, שבעצם כל חיבור? כל חיבור בין אלמנטים שונים, בין בטון לבלוק. אוקיי. סיטוטים, אתה רואה יש פה חציבות של חשמל. אז בשכבת הרבצה גם מכסים אותם עם רשת, שלא ייפתח בעצם עוד הפעם כישוב, יהיה לך פה בלוק. ויהיה לך מילוי של החציבה. חומרים שונים, מתכווצים, מתרחבים בצורה שונה. אוקיי. בטוח יהיה בלב. זאת ההרבצה בעצם, נכון? זאת ההרבצה, זאת השכבה הראשונה. למה צריך אותה? קודם כל היא שכבה אוטמת. אוקיי. נתחיל מזה. ועושים אותה בצורה משוננת, שהשכבה הבאה עליה תתפס בצורה יותר טובה. אוקיי. שזה מקבלים על מפל בטון, פשר, נכון? את החומר. כן, זה חומר מוכן, באים פה שממלאים את הבלות, זה מחזיק בדרך כלל 72 שעות. אוקיי. תלוי במזג האוויר, בקיץ קצת פחות. קודם כל עושים פינות, כמו שאתה רואה, יש חוטים. כן. לאורך ולרוחב. שבעצם לראות שהכל באותו מישור. כן. איך בודקים את המישור ה... מורידים פיון.
פיון. מורידים פיון, חוט עם משקולת קטנה, אוקיי. מודדים את המרחק מהקיר לכיוון החוט עם המשקולת, לכיוון הפיון, ואז אתה רואה בעצם יש לך סטייה, תמיד יש סטייה בשלד, אין שלד שהוא ישר 100%, זה התפקיד של הטייח, לגשר עליו כמה שאפשר, לעשות אותו ישר, יפה, לפעמים אתה תראה את הפינות, את הפינה קצת בחוץ ופה היא קצת בפנים, זה לא כי הפינה עקומה, הפינה ישרה היא מכסה על הסטייה ביציקה. יציקות אין הכי ישר בעולם, בטח ובטח שלא בווילות שעובדים עם תפסנות עץ. אם זה היה תפסה מתועסת, עוד ניחה, כי היא פלטה אחת. הבנתי. מה עוד חשוב לבדוק בשלב תרום טיח? קודם כל, כל השקעים, כל המפסקים, הכל סגור עם קלקרים, הנה יש לך את זה גם פה. הכל סגור עם קלקרים. כי זה בעצם, בשלב הטיח זה נעלם. זה נסגר, אחר כך פותחים את זה. אבל לא כדאי לשים איזה מסמר, אם ככה, איך מזהים אותם אחר כך? לפי התוכנית, יש תוכנית חשמל, יש מיקום של כל שקע ושקע. גם הטיח הזה ספציפית, הוא משאיר את הקלקרים קצת בולטים, ככה שגם מהטיח אתה רואה אותם, הוא לא משקיע אותם אפס עם החופסה, הוא משאיר אותם בולטים החוצה. אוקיי. הוא תמיד רוצה יותר קלקרים. כל הנושא של הגנה על הצנרות, זה המון פועלים מסתובבים פה. קודם כל, צנרות מים צריכות להיות מבוטנות. האינסטלטור צריך לדאוג לבטן את כל הצנרות מים שלו. אני רואה טיח שחור פנים, עשו כבר. עשו טיח שחור פנים, עשו כבר לבן. אוקיי, מה זה בעצם הלבן? היחיד, שליחט. זה שכבת גמר שנקראת שליחט, זה לפני צבע. אוקיי. מיישרים אותה עם מלץ', מחניקים אותה עם מלץ' ספוג. אוקיי. וזה כאילו שכבה ראשונה לצביעה, יש כאלה שמאדרים ועושים שפכטל אמריקאי על זה. כל אחד והרמת גימור שהוא רוצה, כי זה לא הכי חלק בעולם. נכון. אבל שפכטל אמריקאי לא כולם עושים, כי זה העלות שלו מאוד גבוהה. אז כאילו לפעמים עושים את החלל הציבורי ואת החדרים לו. כל אחד שחק בהתאם לתקציב שלו. הבנתי. שזה הפלוס הגדול. אני יודע להגיד מה יותר חשוב, מה פחות חשוב, להבדין מפיקוח רגיל. אני לא עושה פיקוח רגיל, רק לבוא לראות שהכל בסדר והולך. אין אצל את הדבר הזה. כל העבודות אצלי זה ניהול פיקוח, ניהול ביצוע. זה אומר שאני לוקח את הפרויקט, מבין מה התקציב שלנו, מפרק אותו לגורמים, רואה מה עולה לנו יותר, מה עולה לנו פחות, מה צריך שנות, אם בכלל יש התכנות, בוא נקרא לזה ככה, לפעמים אנשים רוצים משהו שלא קרוב אפילו למה שיש להם ביד. נכון, אני יודע איזה מתקציבים שאני רואה. אז אני אומר להם, תמתינו, נכון, תמתינו, תאגרו עוד קצת ונצא לדרך. יש כאלה שמשנים תוכניות, פתאום הם רואים שהאלומיניום עולה להם 300,000 שקל. אז חוזרים אחורה ומשנים את התוכניות, ועושים אלומיניומים אחרים. תבואו לבונים בית ושאף קיצות, יהיה לכם הרבה יותר קל אחר כך. מהשלב הראשוני, כן, אנשים כן, יש להם עניין שהם מחכים ליום שהם רוצים להתחיל לבנות, ואז הם מתחילים לבדוק. פה הבעיות. אז אני אוהב, כל הלקוחות שיש לי עד היום, אני איתם עוד משלב, עוד לפני הגשת גרמושקה אפילו, עוד לפני, רק כשמתחילים את התכנון, מה שאני יכול להגיד, מה טוב, מה לא טוב, לפני שיש תוכניות אפילו, אפילו תכנונית ראשוניות, אז אני מקציב ואומר, ולאחר מכן, שנותנים תוכניות, אז אני בעצם יושב, מפרק אותם ורואה את העלויות. ואז לפעמים אנחנו חוזרים אחורה לאדריכל, תשנה את זה, תשנה את זה, מפתחים קצת יותר קטנים, תשנה פה, תשנה פה, פה אי אפשר לעשות אבן, צריך לעשות טיח רגיל, פה. להתאים לתקציב, תמיד יש חריגה. אם אני אגיד לך שאין חריגה, אני אשקע. תמיד יש חריגה. מה שכן, שהמחירים גם תמיד עולים. גם במהלך הפרויקט, מהרגע שאתה מתחיל תוכניות... עכשיו, אתמול קיבלתי הודעה על אלומיניום, עוד 20%, אתמול קיבלתי. כליל. זה כליל... אתמול. כבר עלייה של 50%. אני חושב שאני דיברתי איתך לפני איזה חודש, אמרתי לך, התקשרתי הקבלן אלומיניום, לשאול אותו על ההצעת מחיר, שלהגיד לו ש... לא לתקף, חביבי. אמר לי, מה אתה מדבר? תגיד תודה על ההצעה שקיבלת, עכשיו המחירים עלו. אז אמרתי, חבל שהתקשרתי אליך. אז בעצם, הצוות נכנס פה של הטייח, אתה בתור מפקח, מה אתה מוודא, הדברים החשובים? קודם כל, אני רואה שסיימו, בוא נתחיל מזה, סיימו את הארגזים של החלונות. כן. שהכל בסדר, הכל מקובע, הכל נקי. כי הוא בעצם מרביץ עליהם. אוקיי. יש לך את הרשתות שלהם, גם מבחוץ. מבחוץ. אתה תראה את הרשתות שלהם, שבעצם הוא מרביץ עליהם טיח. הרואה פה הוא כבר עשה, מרביץ עליהם טיח. כן. זה קיר שהתחילו לזה, צד שהפאה שעבדו עליה רק אתמול, סיימו את כולה. אוקיי. יום אחד. ראית איזה צוות גדול. ממש. הרואה פה כבר יחסית גמור, פה יש כמה קירות שהיה שינויי דיירים. החליטו לשנות כמה דברים ברגע האחרון, להקטין, להגדיל את החדר הורים. אוקיי. שזה הדבר הכי גרוע, דרך אגב. מה? כל מי שבונה, תהיו סגורים על מה שאתם רוצים. לגמרי, ממש. אחרי שהם רואים שזה קורם עור וגידים, הרגע. תגדילי קצת, אני רוצה חדר ארונות יותר גדול, הילד לא צריך חדר כזה גדול, זה חבר'ה, אתם משלמים פי שלוש. הכל לצרות, לגמרי. לפעמים עדיף להשקיע כמה שקלים בהדמיה. הדמיה איכותית, לגמרי. אנשים אומרים, מה אני
זה לא לבזבז, כי לא כולם יודעים לקחת את התוכנית, ושאני אומר לא, לא כולם, זה אף אחד. להפוך דוד ממה היא דקת. לקחת את התוכנית נכון. ולהבין מה הם רואים בכלל. בדיוק. היה לי אנשים שהחזיקו את ההפוך. תעשו הדמיה, תעברו, תראו, היום הטכנולוגיה מטורפת. ממש. אתם רואים את הבית שלכם, אתם רואים כל חדר וחדר, אתם רואים את המדרגות, אתם רואים את האלומיניום, אתם רואים את הגינה שלכם לפני שבנו בכלל. ואז אתם מקבלים מה אתם רוצים ומה אתם לא רוצים, וזה הזמן לעשות שינויים, זה בטל ב-60 העלות של ההדמיה. לגמרי. טוב, משקופים עיוורים. משקופים עיוורים. התחילו בעצם את ה... פה למשל. בפנים, לפני החוץ, נכון? כן. זאת אומרת, עשו פינות בכל הבית. כן. גם בחוץ, גם בפנים, והתחילו טיח פנים, סיימו אותו, ועברו לחוץ. זה לא כל כך משנה, נכון? קשה לעבוד במקביל. אני אומר, זה לא כל כך משנה אם אתה מתחיל בחוץ או בפנים. לא, זה לא כזה משנה, אבל עדיף לך להתחיל בפנים, כי אז אתה עובר להתעסק בחוץ, בפנים אתה כבר יכול להתחיל גמרים אחרים. כן. בחוץ, ברגע שסיימת טיח, סיימת כמעט את ההתעסקות של החוץ. הבנתי. אז אין טעם לעקב את הפנים, כי הפנים יש לו עוד הרבה עבודה. יש לך איתומים, חדרים רטובים, יש לך ביטונים, יש לך... אין ספור, הכנות ניקיונות, ואז מילוי סומסום וריצופים. מה לגבי ניקיון? איך אתה מגדיר להם את העניין הזה של ניקיון והטייחים? קודם כל, הטייח קבל את הבית נקי, מחזיר בסיום העבודה שלו של הטייח, הוא מחזיר את הבית נקי. פה זה לא כל כך עובד ככה, כי הוא הקבלן של כל הגמר, הוא לא מעביר את המפתח למישהו הבא לריצוף לזה, הוא מסיים את העבודה, הוא מנקה, אני לא נכנס לו מתי הוא מנקה ואיך הוא מנקה, זה בקצב שלו, אבל בגדול שזה מחולק לקבלנים, שזה קבלן טיח לבד, קבלן ריצוף. אבל אם אתה בא ורואה קטסטרופה של בלגן? לא, קטסטרופה של בלגן, בטוח שלא. תראה, זה לא נקי כמו בית, אבל זה לא קטסטרופה. נכון. אז אני לא יכול להגיד לו, תשמע, תכין לי את זה לריצוף. הוא אומר לך, חביבי, אני הרצף, מה אתה רוצה? אין לי בעיה, אני לפני השלב, הוא מנהל את העובדים שלו איך שהוא רוצה, ראיתי שזה עובד איתו כבר בהרבה פרויקטים, אז אין לחץ. זה למשל גם שינוי. זה היה פה קיר. איפה? פה היה קיר. אוקיי. לכאן. זה היה חדר. אוקיי. פה היה דלת. וואלה. ביטלו את החדר הזה לגמרי, הורידו את הקיר הזה, סגרנו את הדלת, רוצים חדר ארונות יותר גדול. זה דברים... תוך כדי עבודה. אחרי שהכל בנוי. זה דברים, בגלל זה עדיף להשקיע בהדמיה ולראות את זה לאחר מכן. לגמרי. זה פה מקלחת שירותים עם חדר כביסה. כן. מה אני מסוגר עם הטייח לפני העבודה? מבחינת ביטון... קודם כל, אני אוהב לסגור עם הטייח. שוב, אנחנו מדברים במצב שהטייח הוא לא הקבלן גמר כמו פה. כן, מדבר רק על טייח. קודם כל, אני אוהב לסגור איתו גם את הביטון של הניאגרות. אוקיי. אני מבקש אחרי טיח, אני מבקש מהאינסטלטור להרכיב את הניאגרות. אני אוהב שהטייח מבטן לי חגורות. אוקיי. כניסות, יציאות לבתים כמו פה, שאתה רואה איזה גינות, צריך חגורות. נכון. כניסה, יציאה. חדרים רטובים. למרות הקבלן שלד אמור גם לעשות את זה. הקבלן שלד זה קצת בעיה לעשות את זה, כי יש הרב כל כך הרבה עבודה, החגורה שלו לא מחזיקה. לא מחזיקה. גם אם הוא עושה לך אותה, אתה משלם, היא מתפרקת, אתה משלם עליה עוד הפעם. וזה קצת, פה למשל אני מכניס לו גם את הביטון של הניאגרות. קבלן שלד, אתה לא יכול לבטן לך ניאגרות, אין סיכוי שלך ניאגרות בזמן השלד. אז פה עכשיו כבר המקלחת מטויחת, אני מכניס את האינסטלטור, הוא מרכיב את הניאגרה, הוא מבטן אותה, ובגמר הקבלן גבס כבר בונה את הכל לפני הרצף, לפני מה שצריך לסיים מבחינת גבס. תראה, העניין פה קורה לניהול פיקוח, זה כמו לנצח על מקלה. נכון. מי נכנס, מי יוצא, מתי בא, מתי הולך, מה עושים קודם, מה עושים אחר כך. ואתה כל יום פה. אני כל יום פה, יש פה 4 יחידות, חייב להיות כל יום, לראות מה קורה, מה לא קורה, מה התבצע. אני אומר, בפנים, בתוך הדירה, היה מייקים. אוקיי. עשו טיח מייקים, הכי חשוב להוציא את המייק. נשים נכון משאירים מאוד. את המייק. ואז אחרי כמה שנים לפעמים רואים סימנים של חלודה, פשוט הצמנט אוכל אותו. לא משנה כמה מייק טוב, כמה מייק איכותי, במהלך הזמן הצמנט אוכל אותו. הכי חשוב, ממש, קצת לפני שהטיח יבש לגמרי, שולפים את המייק ועושים תיקון. המייק עשה את העבודה שלו, לא צריך להשאיר אותו בתוך הקיר. זה אנשים חייבים לקחת את זה בחשבון, המון המון לא עושים את זה, לא עושים את זה רק בממדים. גם הטייחים מתעצלים להוריד את זה. אז עוד עבודה. בגלל זה חשוב לסגור מראש. נכון. לסגור מראש, איך אתה מקבל את הבית. תנאי תשלום, קצב עבודה, מה כלול בעבודה שלו, מה לא כלול בעבודה שלו. אתה אומר לך, לא, זה לא אני, זה אתה, זה אני, זה הוא. בפרט, חברים. הכי חשוב בעולם, להשאיר פתח כמה שיותר קטן, להיה בסדר, או ל... מה שבעל פה ונחמד. כמו שאמרו לי פעם בחברה מאוד גדולה שעבדתי, מה שלא כתוב לא קיים. בדיוק. ככה אמרו לי. נכון. וזה היה לרעתי במקרה. לא משנה, לומדים, ככה אני למדתי. זה הכי חשוב, לא להתפשר על זה, לא להגיד, אני אנשים,
הוא נתן לי הצעת מחיר בזה, אמר לי 170 אלף שקל. מה 170 אלף שקל האלה כוללים? טיח. מה בטיח? איזה טיח? איזה פינות? עם מייקים? בלי מייקים? כולל חומר? לא כולל חומר. כולל פיגומים? לא כולל... לא יודע. אז מה אתה רוצה שאני אגיד לך אם זה מחיר טוב או לא מחיר טוב? אוקיי, תשמע, יש לי אוטו ב-40 אלף שקל. אם יש לך מרצדס ב-40 אלף שקל, אני אגיד לך תחטוף. אבל אם יש לך סוברו ג'סטי ב-40 אלף שקל, אני אגיד לך עבדו עליך. אז שוב, אנשים אומרים גם, יש תפיסה מאוד, לא יודע למה, זה כבר במהלך השנים. כמה יעלה לי מחיר למטר? זה לא קיים. צאו מהסרט הזה, אין דבר כזה מחיר למטר. אני עורך 30 תקציבים בחודש. אין מחיר למטר, אין, לא קיים חיה כזאת. זה בסוף אתה יכול לחשב. אתה יכול לחשב כמה יצא לך, אבל מראש להגיד שקבלן נותן לך הצעה למטר, 4,000 שקל למטר, 5,000 שקל למטר, פעם זה היה בדולרים, חבר'ה, לא קיים. אין מושג כזה. כל בית והעבודה שצריכה לעשות בו, האדמה שקיימת בו, הגישה אליו, הרמת גמר שרוצים, האלומיניום, הנגרות, המסגרות, יש כל כך הרבה משתנים שכל מי שאומר לכם, אני אתן לכם 5,000, 6,000, 2,000, 7,000, לא משנה, מחיר למטר לא קיים, צאו מהסרט הזה. שייתן מחיר ליחידה, מחיר לאלמנט, אין בעיה, לא מחיר למטר. והכי חשוב, הכי חשוב, הכי חשוב, במהלך התשלום, תמיד נשאר אצלכם יותר כסף מהעבודה שבוצעה. יש לי המון אנשים, העבודה לא נגמרה, אבל הבן אדם כבר קיבל את כל הכסף שלו, אז אתם מתחילים לרדוף אחריו, שיהיה הכי נחמד בעולם. למה הוא מנסה לייצר עוד? כי את מה שהוא לקח הוא כבר אכל. טבע האדם. תמיד נשאר אצלכם יותר, הוא ביצע עבודה ב-70 אלף שקל, בפועל הוא קיבל 40. לא יעזור. תמיד אתם... בפור. תופסים את תפשי בארץ לכם. בדיוק. נכון מאוד. טוב, חיים, היקר, כמה זמן אמור זה לארך השלב הזה של טיח לארבעה בתים? בגדול, טיח פנים מחולק לבד, טיח חוץ מחולק לבד. תראה, יש עיכובים. למשל, אתמול לא יכלו לעבוד. אתמול היה מבול, הגשם לא הפסיק. לא היה סיכוי לעבוד, בטח שלא בטיח. אז יש ימים שמעגבים אותך, במיוחד שנפלנו לטיח לתקופה של חורף. בגדול, אם הכל טוב והכל מסתנכן כמו שצריך, טיח חוץ כזה צריך לקחת בסביבות ה-12 ימי עבודה, פיקס. טיח חוץ, מה עם פנים? פנים קצת יותר מהיר, כי פנים אין לך הפרעות, בוא נקרא לזה ככה. פנים אתה פשוט עובד, טיח פנים לכל יחידה כזאת. הזמן המסיבי הוא ההכנות לפני זה, הסיטוטים, הפינות, הניקיון, להוציא מסמרים, להוציא פיטים שזורים. בוא ניקח וילה בודדת, בסדר? בוא ניקח. מהשלב שהכנסתי טייח לוילה בודדת, הכנות, פינות, סיטוטים, whatever, אוקיי? ביטונים, עד שהוא יוצא מה שנקרא טיח שחור מושלם, כמה זמן? טיח שחור, בדרך כלל זה כולל תשליך, אתה יודע, הם לא מסיים. לא, אני לא מדבר על השליך כרגע. אתה רוצה רק את השלב הראשוני? כן. טיח שחור. פנים חוץ לבית כזה, לא את החודש. בשבוע. כן, לתת אוקיי. פיקס. כן. שוב, אמרתי, זה תלוי גם, זה תלוי באיכות השלד. ככל שהשלד היה יותר יפה, והקבלן שלד עבד בצורה יותר נקייה, זה מאוד משפיע. גם יש חבר'ה שמקבלים הצעות מחיר להטיח, עוד לפני שהשלד נבנה. חבר'ה, טייח שנותן לכם הצעת מחיר לפני שבנו שלד, זה ליצן, זה לא טייח. כן, לגמרי. כי יש שלד ויש שלד, זה לא משנה אם זה 180 מטר. כמות פינות, איך השלד עקום, ישר. קודם כל לראות את השלד, יש שלד שאתה רואה אותו. אתה אומר, וואלה, זה שלד יפה, יש שלד שאתה רואה אותו. אתה יכול לראות, אתה אומר, תשמע, אני רק בהכנות פה, בגליפים, באישורים, אני יש לי שבועיים עבודה עוד לפני שהתחלתי את הטיח. זה הכל תלוי במחיר. אז גם אל תתפתו למחירים זולים של שלד, כי הקבלן שלד סיים את שלו, תסתכל מאחוריך, זה שלד לא קשור אליי, זה שלד יפה. כן. ואני לא יודע מי בונה פה, אין לי מושג, אבל זה שלד שאתה מסתכל, זה שלד יפה, אי אפשר לברוח מזה. נכון. יש שלדים שאתה רואה אותם, הם מזעזעים. לגמרי. אז זה משפיע על העבודה של הטייח. אז גם מי שנותן לכם הצעת מחיר, ויש הרבה כאלה, הוא אמר לי ככה וככה למטר, זה לא עובד ככה. אני קודם כל לא הולך לשים מחיר למטר, אני לא מודד מטרים לאף אחד, תן לי מחיר פרשני לבית, אחרי שהשלד בנוי, תראה את השלד, תגיד לי כמה אתה רוצה, עד לפתח, מסכם איתו, תנאי תשלום, מסכם איתו מה כלול, מה לא כלול. כמובן שאני מכיר את העבודה שלו ואני יודע איך הוא עובד, לא כל אחד שיבוא לי אני טייח. וגם זה הוא לא יכול יותר מדי, כי בשנייה הראשונה שהוא יזרוק, אני אגיד לכם אם הוא טייח, הוא לא טייח. אבל לשמור על הדברים האלה, לא להתפתות למחירים זולים. לא להתפתות למחירים זולים, זה כלל. כרגע שאתם רואים מחיר זול, לא משנה מה. אני אומר מחיר נכון, תבואו, תעשו תקציב, תראו מה המחיר הנכון. כן, אבל גם במחיר הנכון אפשר להוזיל. תראה, גם אם זה נכנס לך לתקציב... לא, ברור. כן, נכנס לתקציב, זה לא אומר שזה מה שצריך לשלם. אני, כשאני עושה תקציב, יש לי טווח. אני יודע פחות או יותר מה זה. אני. לא, אני מכין את הבונים, אני לא... אבל יש הרבה בונים שבאים בשלב יותר מאוחר, שבאים בשלב כבר שחתמו עם קבלנים. כל בונה שמגיע אליו מצליח בסוף, חבל על הזמן, אני מסדר אותו, סוף הדרך. למנוע את כל ה... לפעמים, הרבה פעמים צריך לעצור ולחזור אחורה, אז למנוע את כל העיכובים האלה מההתחלה, פשוט קחו איתכם בעל מקצוע שילווה אתכם.
יבנה לכם תקציב, יבין מה אתם רוצים, תשדרו על אותו גל. וכמובן, פקח בשטח, להגיע, נדרוש מהקבלנים, מה שצריך לדרוש. תראה, אני אומר, לפעמים מישהו אמר לי, אני יכול לבדוק את איכות הריצוף. אמרתי, איך אתה יכול לבדוק את איכות הריצוף? ואני אמר, אני מסתכל, אני רואה מה הריצוף בסדר, אני משלם לרצף, אמרתי לו, אוקיי. אמרתי לו, במהלך העבודה, אתה שולף לו עריכים לראות שהכיסוי מלא? אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, ואיך הוא עובד, רטוב על רטוב, או שהוא ישר מניח את המרצפת? אמרתי לו, רגע, ואתה יודע אם הדבק קרמיקו הריצופית מתאים להריח סופג, לא סופג, אתה יודע איזה סוג הריח זה? אמרתי לו, כמה פוגה בין הריח להריח, מינימלית? הוא תקוע, הוא מסתכל על בין, אמרתי לו, טוב, עזוב, משקי ביניים, כמה רווחים? משקים מבנים, כמה רווחים? אמרתי לו, מה הקפיצה המותרת בין עריכים סמוכים? הוא אומר לי, הבנתי, הבנתי, תבוא, אתה תבדוק את הריצוף. אז... כמו שאני אומר, כמו שלא מתערבים לכל בעל מקצוע בעבודה שלו, אני למשל לא מבין ברכבים, בשיט, אני יודע להניע ולסוע. אני נכנס למוסך, הוא מראה לי, הוא מסביר לי, תראה, אתה טלטלים, אמרתי לו, גבר, אני לא מבין בזה. אתה סתם מסבך אותי, אני משלם לך, אני סומך עליך, אתה בעל מקצוע, תעשה את העבודה שלך, שלום, אני לא... זה לא יעזור לך, גם אם תסביר לי, אני לא מבין על מה אתה מדבר, אני לא מכיר את המושגים. בבנייה בארץ במיוחד, בארצות אחרות, בארצות הברית, אנשים לא משפצים בלי מפקח, משפצים. פה בארץ יש עניין שכולם חושבים, מה הבעיה לבנות? אני יודע לבנות. אני יודע לבנות, השאלה כמה זה יעלה לך, השאלה אם הבנייה תבוצע נכון או לא נכון, השאלה אם יהיה לך בעיות עתידיות או לא יהיה לך בעיות עתידיות. עכשיו, בטוח שיהיה לך בעיות עתידיות כי אתה לא יודע מה צריך להיות מלכתחילה נכון או לא נכון. אני אומר דברים שלא מתפשרים עליהם, פיקוח טוב, לא מתפשרים עליו, גם במצב שאנשים יש לי קבלן מפתח, למה אני צריך? צריך גם בקבלן מפתח, כי אפשר לתת לחתול לשמור על השמנת. זה לא עובד ככה, חבר'ה, עם כל הכבוד לקבלנים, אני באתי מהביצוע. אני לא עכשיו כאילו ברמה מעל, לא, אני באתי מהביצוע, אני הייתי קבלן ביצוע, אני עבדתי בידיים שלי, אני מכיר את הכל. חיים, תודה רבה, היה מאמן. היה נעים. תמשיך לעשות ולהצליח. היה כיף. תמשיך להיות תותח. מתי שאתה באזור, תקפוץ עלינו לקפה. לגמרי, נבוא ב... אני אזמין אותך שיהיה גמור. אנחנו נעשה חנוכת בית, ומלא זה על האש. אין עליך, חיים, תודה. טוב לראות אותך, תומר. ביי, ביי. ביי, להתראות.